כידוע לכם, המצב במזרח התיכון מורכב ומסוכן. איראן מתקרבת לפיתוח יכולות גרעיניות והתקפיות שיאיימו על שלום העולם כולו. קואליציית מדינות בהנהגת ארצות הברית ובסיוע המודיעין הישראלי פונה אליכם, בוגרי תוכנית ההכשרה של האבנג'רס, על מנת להיעזר בכם לצורך עצירת תוכניתה הזדונית של איראן באופן שקט, כמו שרק האבנג'רס יודעים לפעול, מחשש להתפרצות מלחמת עולם שלישי. לצורך כך, יהיה לכם להכיר תחילה את כל הנתונים הרלוונטיים למשימה, לרבות ההיבטים הגיאוגרפיים, הטופוגרפיים, האקלימיים, התקשורתיים, החסויים והגלויים, והמדעיים הרלוונטיים, פיזיקה, ביולוגיה וכימיה. לאחר שתהיה בידיכם תמונת המצב המלאה בנוגע לכל הסוגיות שיש להתייחס אליהן בתכנון המשימה, יהיה לכם להחליט אילו 5 גיבורי על ייבחרו למשימה המיוחדת והמסוכנת ולתכנן את הפעולה שנכון יהיה לבצע תוך התחשבות בכל הנתונים, כאמור. שימו לב, במסגרת המטלה עליכם לקבוע את מועד הפעולה, תוך התחשבות בהערות גורמי המודיעין השונים כפי שמפורסמים באמצעי התקשורת, ולקבוע את האמצעים והדרך שיבחרו, תוך התחשבות ובחינת ההשפעות שעלולות להיגרם לסביבה ולמערכת הבינלאומית כתוצאה מהמבצע. לצורך ביצוע המשימה, כמו בכל משימה של האבנג'רס, עליכם לעבוד כצוות, לעזור אחד לשני ולמצות את היכולות האישיות של כל אחד, למען השלמת המשימה באופן המוצלח. עתיד העולם מונח כרגיל על כתפיכם. בהצלחה!